זרוע. יתחילו אידו, יחליטו, ישלח. כותב החידה הקדוש, שורש הכל, כך הוא מביא בציפורן שמיר, שורש הכל, התבודדות כעניין נשגב גדול ורם, לשחות לסדר קדושה, והתנח סימנה ברבבתה כמים. זאת אומרת, הונח סימן מגדולים קדמונים. בד קודש ילבש. זאת אומרת, הכוונה היא בד, שהוא מתבודד האדם, אז קודש ילבש. וזה גם אפשר לרמוז במה שדוד המלך עליו השלום, שלמה המלך אומר, בכל דרכיך דעהו ראשי תיבות בדד. כאשר יתבודד יהיה דבק בשם אפילו בצרכי גופו. זאת אומרת, כן, דוד המלך היה מה שנקרא על מיטתי ארסי אמסה בכל לילה. היה עושה את זה במיטתו, היה יושב ומתבונן וחושב מה שהוא עשה במשך כל היום. הרי חז"ל אומרים שאדם עושה לעצמו חשבון נפש. כשאדם עושה חשבון נפש זה ההתבודדות הכי נכונה. לא עניין של התבודדות, אדם יכול להגיע לכל מיני דברים שהם לא רצון השם. רצון השם שאדם לא יכניס את עצמו במקום של סכנה. אדם שמתבודד בשדות, אדם שמתבודד בכל מיני הערות, הרי הוא יכול לגרום סכנה לו, וגם כן כל מיני דברים מסוכנים שהוא יכול להתנזק מהם. לא רק זה, זה יכול להביא אותו לחולי הנפש. אדם שהולך יכול להיבהל מאיזה משהו. אחר כך להשיב ריקם, אי אפשר להשיב ריקם. וכבר נפגע, ולא אחד ולא שתיים. אנחנו מכירים שהיו הולכים ומתבודדים בשדות, היום הם מתבודדים בבית מעשיהו. מתבודדים במקומות של חולי נפש. זאת אומרת שהאדם, כל העניין של ההתבודדות זה בכדי לבוא ולהידבק בקדוש ברוך הוא. הרי דוד, הנכון שדוד המלך ומשה רעיה מאמנה, הם היו רועי צאן. ורועי צאן היו רואים אותם ברור במדברות. אבל זה לא בגלל זה, משם נלמד איזשהו נקודה של התבודדות במדברות. שם הם היו עושים בגלל שהצאן והבקר היו צריכים לאכול, משם היו רועים וככה היו מגדלים אותם. הם לא יכולים לגדל אותם במקום שלא שלהם. לכן הם היו עושים את זה. לא רק זה, הם עצמם יכלו לראות את הקדוש ברוך הוא בכל מקום. אדם שהוא, מה זה העניין בעיקר של ההתבודדות? לשון בדד, לבד. שאדם יושב עם עצמו ומדבר עם הקדוש ברוך הוא, מבקש ממנו את רצונותיו של האדם עצמו בכדי להתקרב אליו. זה עניין ההתבודדות האמיתית. לא כמו שמפרשים את זה כל מיני אנשים, כן? שזה ברור שזה לא הכוונה שחז"ל מתכוונים אליהם. לא רק זה, כתוב לדעת בארץ דרכך, בכל גויים ישועתך. לדעת בארץ דרכך לראשי תיבות בדד. לבד, לדעת בארץ דרכך. כדי לדעת את הקדוש ברוך הוא, מה שנעשה בארץ, אני רוצה לדעת את הדרך שלך, תשב לבד. לפעמים אדם צריך לשבת עם עצמו, שעל ידי התבודדות קראו אחרי שאדם מנסה להבין מה הוא רוצה מעצמו, יוכל לדעת דרך השם, גם בענייני הארציים. מה זה לדעת בארץ דרכך? ארץ זה גשמיות. אפילו בדברים גשמיים, האדם יכול לבוא ולהבין את מי שאמר והיה עולם, כי יכול לתת לו איזושהי הבנה והשגה במה שנעשה מסביבו. כפי כמו כותב כוונת דברי החידה הקדוש, להזהיר שלא יהיה אדם מיושבי קרנות המבלים זמנם בהבל וריק וילכו אחרי ההבל ויהבלו, אלא יפרוש ויבדל מהם וילך לבית המדרש, לבית הכנסת, ואם אי אפשר לו, לביתו ילך, ושם יעסוק בתורה ותפילה לשם יתברך, ובכך יקנה סדר קדושה. שבן אדם יש לו זמן קבוע, יושב ולומד. האדם הכי טוב, כמו שכתוב בשולחן ערוך, אחרי התפילה תכף ומיד ישב וילמד. זה אנחנו עושים פה ברוך השם כל יום, תכף ומיד אחר התפילה, אתה יושב, לומד קצת,
זה נותן כוח לכל היום, זה נותן סייעתא דשמיא לכל אדם במשך כל היום. יש בזה הרבה יכולת. אדם תכף ומיד מקדש את היום, תכף ומיד הוא מכניס בו תורה. אז במשך כל היום אדם מרגיש התעלות רוחנית, כי הפורש נקרא קדוש, וכתוב קדושים תהיו, מה שאומר פרושים תהיו. לפעמים אדם רואה אבל כולם הולכים, זה הולך, זה עוסק בשלו, לא. שהאדם מה שנקרא עושה את ההשתדלות מצידו, אפילו כמה דקות, כל שכן בקל וחומר יותר זמן, על ידי כך הוא מקדש את עצמו, ובתורתו ותפילתו יהגה יומם ולילה. עכשיו, אדם צריך כמובן להיזהר. כתוב שאין התורה נקנית ביחיד. תורה היא לא נקנית אלא בדקדוק חברים. בין אדם שלומד ביחידות, זה לא מעלה כל כך גדולה. לא רק זה, הזוהר הקדוש מביא שאדם שלומד ביחידות, ולא, במיוחד לא מעביר את התורה שלו לאחרים, יש לו תביעה קשה מאוד. ודאי שאדם צריך להשתדל, היום ברוך השם יש ספרים, נכון, הכל מבואר, אבל אם אדם יושב ולומד עם מישהו חברותא, מישהו שיכול להבין את דעתו, אז זה נותן לו הרבה יותר כוח. אלא שאם אינו מוצא חברותא ירא שמיים, שאפשר ללמוד עמו כראוי, שמצליח יותר כשלומד לבד, במקרה זה עדיף שילמד לבד, כך כותב ספר החסידים. זאת אומרת, לפעמים האדם הוא יכול ללמוד ולהבין דברים יותר מאשר אם הוא ילמד עם מישהו. למה? הוא ילמד אותו, יסחב איתו לכל מיני דברים, הוא רק מה שנקרא יגרום לו בסופו של דבר לבטל את הזמן שהוא רצה ללמוד. זאת אומרת, כל דבר לעניינו. לכן האדם שהוא רוצה כבר, רוצה לשבת, ללמוד, רוצה לקיים את רצון השם, צריך לדעת עם מי להתחבר, עם מי לא להתחבר. הנה יש סוג אחר של התבודדות. כתוב, רק לא להתבדל מהאנשים, אלא גם להתחבר אל המובדל מכולם. אחד יחיד ומיוחד הוא השם יתברך ויתעלה. וזהו דבר השווה לכולם בעניין של התבודדות. הרי שאדם שם תמיד שיביתי השם לנגדי תמיד כי מימיני בא למות, הוא מקיים כל רגע ורגע מצוות עשה מן התורה. הרי לא בכל דבר אדם יכול לקיים מצוות עשה מן התורה. אדם שלומד תורה הוא מקיים מצוות עשה מן התורה. אבל איפה מצוות עשה מן התורה שהיא רגע שהאדם מייחד את שמו של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שהאדם מכוון, תמיד הוא שם כנגדו שיביתי השם לנגדי תמיד, כל רגע ורגע המונה מתקתק למצוות עשה מן התורה. למה? זה נקרא ייחוד השם. אתה עכשיו עושה ייחוד השם, אתה מייחד את שמו של הקדוש ברוך הוא, אתה ממליך על עצמך את הקדוש ברוך הוא. כשאדם ממליך על עצמו את הקדוש ברוך הוא, זה הדרגה הכי גבוהה. זה הדבר שנתון בה הכי מעלה גבוהה שאדם יכול להגיע אליה. למה? אדם מבטל על עצמו כל דבר אחר. הוא יודע, אין רצון השם אלא עכשיו כרגע לעשות כך וכך. כשאדם מגיע לדרגה הזאת זה הדבר הכי טוב. כותב המהר"ן, בליקוטי מהר"ן אומר כי על ידי זה זוכה לבסוף לבטל את כל המידות והתאוות הרעות. וזוכה להיכלל במחויב המציאות הוא השם יתברך. ויהיה על ידי זה ורק על ידי זה צדיק וחסיד ישר ונאמן באמת. כך כותב המהר"ן. זאת אומרת, על ידי שהאדם מגיע למצב שהוא כל הזמן מנסה לקשר את עצמו למי שאמר והיה עולם, על ידי כך בוודאי שהוא מביא את עצמו לדברים גדולים. בוודאי, אף בני תורה וכל שכן בעלי בתים שלא מקיימים עניין, זה קשה מאוד יהיה להם להתגבר על יצרם הרע. ובפרט בזמננו זה שהיצר הרע פקר טובה, והוא שר מרע משתולל, שר מרע משתולל, השם יצילנו. זאת אומרת שהאדם, אם אדם לא מה שנקרא, אוחז בזה יום יום, תמיד מבקש מהקדוש ברוך הוא, תמיד מנסה להבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני. למה הנה קרה מקרה כזה וקרה מקרה כזה, מה המסר שאני צריך ללמוד מזה? לפעמים אין משמיעים לאדם אלא מה שצריך לשמוע, ואין מראים לאדם אלא מה שעיניו צריכות לראות. זאת אומרת אבל מה שכן, אדם שומע דבר, נו שמעתי, יאללה המשכתי, זה לא קשור אליי, אבל לפעמים אדם צריך להתבונן, למה? סתם הקדוש ברוך הוא השמיע לי את זה לאוזניים שלי, סתם הקדוש ברוך הוא הראה לי את הנקודה הזאת, שהאדם כל דבר בוחן לפי האמת, הרי אין דבר כזה סתם מראים לאדם. לא תראו ברעה לשבת יצרה, זה כמו שהפסוק אומר, אין דבר בעולם שהקדוש ברוך הוא יצר אותו, אפילו אם זה דיבור, הרי גם דיבור זה יצירה באיזשהו מקום. הקדוש ברוך הוא החליט שבאותו בן אדם יבוא לאותו פלוני ויגיד לו תקשיב,
שמעתי ששלמה הוא לא מרגיש טוב. נו, בסדר, מה עכשיו אתה בא אליי? אני לא מכיר, מי זה שלמה? אני לא יודע, לא מכיר אותו. בסדר, אז אם הקדוש ברוך הוא ישמע לך את זה לאוזניים, סימן שהקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תתפלל עליו, ושהתפילה שלך יכול שכן תתקבל בשמיים. בגלל שאתה לא מכיר אותו, היא הנותנת. כל מיני דברים שקוראים לאדם, אדם לפעמים לא תמיד מתבונן ומבין אותם. אבל כשאדם מסתכל על זה בצורה כזאת, צריך לקרוא, אני שליח, ואם ישמיעו אליהם סימן שאני צריך לעשות את ההשתדלות מצידי, על ידי כך הוא דבק בשם יתברך. יהי רצון שנזכה בעזרת השם לגאולה קרובה, כן יהי רצון ונאמר אמן. יעקב ברוך.